היי, שלום לכל הצופים של מאקו. לי קוראים איתי, וראיתם אותי כבר עושה קסמים בחוף הים לכל מיני נשים. אני חייב להגיד לכם שזה עובד על נשים. הן דלוקות על קסמים, כמו שהן לא דלוקות על הרבה דברים אחרים. אז בואו תראו איך אתם יכולים להגניב אותם עם חבילת קלפים, קסמים וצ'ארמינג שלכם. אז תסתכלו על זה. אתם צריכים חבילת קלפים לצורך העניין. השני קלפים שנמצאים למעלה בראש החבילה, אלה הקלפים החשובים. 4 ו-4, אתם יכולים לבחור את הקלף שלכם, איזה קלף שאתם רוצים. הקלפים האלה נמצאים בראש החבילה. את החבילה אתם מניחים על השולחן, תסתכלו על זה, ואתם מבקשים ממי שאתם אוהבים שתחתוך את החבילה, ואתם פשוט לוקחים ומסמנים עם החצי השני את הנקודה שהיא חתכה בה. מבקשים ממנה לקחת את הקלף הזה, להסתכל עליו, במקרה הזה זה 4, מכניסים את 4 לאמצע חבילה, ו... וואלה, לראש החבילה. אני רואה שחלק מכם לא הבינו את זה. אני אעשה את זה עוד פעם, תסתכלו. יש לכם 4, ועוד 4, אתם מחפשים שני קלפים זהים בתוך החבילה שלכם. הפעם אנחנו נשים אותם עם הפנים כלפי מעלה, שתראו בדיוק איך זה קורה. ככה זה מתחיל. כמובן שהקלפים הפוכים ולא רואים אותם, אבל ככה זה מתחיל. מבקשים הבחורה לחתוך את הקלפים, לסמן את החיתוך שהיא חתכה, במילא זה נשאר אותו קלף, היא לוקחת את הקלף. זה 4. פה יש לנו עוד 4, אנחנו לוקחים את החצי הזה, ואת החצי הזה שמים מעליו, שומרים על 4 כאן, היא מסתכלת על 4 שלה, בינתיים אפשר גם להרבב, לבקש ממנה להכניס את הקלף לאמצע חבילה, ובום, זה 4. יאללה, לכו נתחיל עם בחורות.